נגן המדיה פריים גו של דנון די-ג'יי יכול להיות עמדת החופה המושלמת, המכשיר הכי נוח לעבוד איתו במקומות צפופים, כמכשיר גיבוי אמין ביותר או כנגן המדיה הראשי שלכם. פריים גו מכיל אפילו סוללה עוצמתית שמאפשרת לו לעבוד ללא מקור מתח עד 4 שעות. לפריים גו מסך מולטי-טאץ' מעולה בגודל 7 אינץ' המאפשר את השליטה המלאה במוזיקה שלכם. יש בו כניסת USB ושקע לכרטיס זיכרון, מהם תנגנו את המוזיקה, ותמצאו בו גם חיבוריות Wi-Fi שתאפשר לכם לנגן ישירות משירותי סטרימינג שונים, או אפילו מהדרופבוקס שלכם. כל יחידת שליטת נגן מכילה ג'וג רגיש מגע, כפתורים לנקודות Q, לופים אוטומטיים ועוד, ושליטת המיקסר מספקת פיידרים איכותיים, EQ וגיין. שתי כניסות המיקרופונים הן בחיבור XLR מקצועי, תמצאו בו גם כניסת אוקס, ואיכות הבנייה והסאונד של המכשיר כולו מעולה. פרטים נוספים ואפשרות הזמנה תמצאו באתר של קילומבו.